שלום אנחנו פה בערב חדש של פורטנייט עם ריל חדש, וכמובן שיש לו ערוץ יוטיוב. איזה טוב איתי, רגע, שמת לי אותי? כן, למה לא? אתה חמוד. שהיית קטן אתה חמוד. איתי, תפרסם את זה לתפון שלך, סבבה? תפרסם את הערוץ שלי. כן, קיצר תרשמו אמרי ביוטיוב, הכל אותיות קטנות באנגלית. אמרי, אני אשים את השם בערוץ בתיאור של הסרטון. ועוד משהו עצוב, מילקי נמחק לו ערוץ. זה מבאס. טוב, אני הצעתי לו, כמובן, אני הצעתי לו לחלוק ערוץ ברוסי. איתי, אל תפרסם את הערוץ ככה, תפרסם את זה בשורט ואני גם תפרסם את שלך בשורט. כמובן, אני שורט, כמובן, השורט הכי מדהים בעולם, בלי עריכה. טוב, אולי אני כן יערוץ ככה, אבל כן, הולך להיות שורט על הערוץ של אמרי. אתה חמוד בתור פיצי, אתה חמוד בתור פיצי. ונכון עשיתי את רגע, נכון עשיתי את השורט הזה של המדריכות, הגעתי ל10,000, ובגלל שיוטיוב נתנו לי בן ללייבים לחודש, אז אני לא יכול לעשות מה שרציתי, וגם אני לא יכולתי לעשות את הלייב זה נכון 2 לייבים. אז מה שאני חושב שאני אעשה זה, אני הולך אחרי הסרטון הזה לעשות כמה סרטונים של ברולסטארס, כי אני רציתי קצת לצלם סרטון ברולסטארס, לא הצלחתי לעלות את זה כי יש לי משהו מסובך על הטלפון שצריך לעשות על המחשב, וזה מסובך, אל תסתבכו עם פאקינג דבר כזה. קיצר, זה למה, זה דברים שאני אומר לכם כבר. אמרי, אתה חמוד שהיית קטן. טוב, יאללה, איתי, אני היום את מלא את השורט של הפרסום של הערוץ שלי. כמה ויבקס יש לך? מה? כמה ויבקס יש לך, ואנחנו היום הולכים לעלות ללייב מהערוץ שלך. ואני אבדוק את זה אם אני יכול. לא, אני יודע לעשות את זה ואני אעשה לך. לא, אבל איתי, לא בטוח אפשר היום, אז אולי מחר, אתה יודע למה? כן, אולי באמת אשכרה נעשה מחר. כי היום אני הולך לסבתא שלי. אבל אני הולך לסבתא שלי, אז לא בטוח היום. ואני היום לא תמיד יכול, אבל היום אני כן יכול עד מאוחר. אז אולי מחר אולי נעשה במוצאי, סבבה. וכמובן אוקיי. אני לא אוהב... לא! באמא שלך! היית חייב לסכין, אני איש הדשא. אני שונא אותך. למה לסחוט ממני ויבקסים? יש לי רק 100. אני עדיין לא משלם, למרות שחייבים לי 50 שקל על התערבות. עשיתי התערבות. אם אתם מכירים אותו. עשיתי עכשיו בשביל שתעלו לסאבים. הוא כבר לא משלם. צילם איזה 22. ועשיתי איתו התערבות על 50 שקל. בסוף אני הצלחתי לקבל את 50 שקל, מה שאומר שהוא עדיין לא נתן לי. אז כאילו אני צריך לעשות 50 שקל. יא בן 1000. יש! AR. אתה יודע מה זה WTF? מה? זה what the fuck. נו, אתה יכול לעשות... בוא, תצא עם את הגבר. אני הצעתי. אתה לא הצעת. אני כן. הנה אתה. אתה ימני. יא בן תחת. אתה תחת. כן! אתה קוק! אם הייתי מצליח לפגוע, היית כבר קוקט.
נו, יא בן 1000. טוב, אני הולך סיפונים. יש. לא! תן לי כדורים. טוב, אני לא מצליח. לא! טוב, אני עדיין עם סקין שתי נגרים. אני מכוון על הסרטון הזה שתי נגרים. אני מקווה, אם לא שמעתם את זה ושאני שרתי את זה, אני מקווה שלא ידפקו לי על זה קופירייט. זה ממש מבאס. קודם כל אני ממליץ לך לבדוק בגוגל או בג'מיני או ב-ChatGPT איזה שירים יכולים לעשות לך קופירייט לפני שאתה שם שירים בסרטונים. לא נדע, כבר יש לי 70 סרטונים. רגע, אתה כבר ירדת למטה? יא מניאק. יאנו, אתה מניאק. איפה אתה? איפה אתה? יא תחת. יא בן 1000. אתה יודע שאני שונא. אני שונא אותך יא מניאק. יא חוש שרמוטה. טוב, כן, תפילו יצפו בך. מה אתה זה מפילה? זה דיין אלה. הייתי על הכוונת ובמסך שלי זה על הכוונת. גם אתה רואה את זה? ראיתי. אני פשוט זרקתי, בגלל שאתה מעניין כמובן, זה סרטון שנתחרפן באדום נגד כחול ואני טוב עם חץ וקשת, אז פשוט אני יודע לשחק עם חץ וקשת ואני יודע מה דברים עושים, הבנת? אז כאילו מה? איך לא פגעתי? מה? יא בן תחת. אתה תחת. אני לא רוצה להיכנס לך כי אתה חבר. די יא זונה! כבר לקהל אותי. אני באמת קרוב רצח לומר תבן. ואתה חמוד אתה. אני חמוד כאלה, אבל אתה מניאק. אתה מניאקית. אתה לא מניאק, אתה מניאקית. אני אקרא. זה לא ספונסר לשעת דיסקורד שלהם, אני גם ככה הולך לבדוק שמה אחרי הסרטון הזה. ביי. מה? לא, איך זה נשבר? מה? בן 1000, מה פתאום? טוב, רגע. אפשר עזרה במשהו? במה? בפורטנייט. למה? יא פינטס! יא סוסי! אחת, יא בן 1000! יש! נכון! יש לי סלפק! אני כבר קפצתי. אבל לא! הלך לי הסלפק! אתה מניאק! אתה יודע שאתה הכי מניאק שאני מכיר ביקום. אתה הכי מניאקית שאני מכיר ביקום. וואלה, אתה ואתה פיפ. אני לא הולך להחליף סטינקי. במילא אני אצקן. מצאתי אותך יא אימרה.
רגע, בעצם אני לא מביא לך יותר משתי. יא בן 1,000! יא בן 200 מיליון! אתה בן 50 מיליון, אתה בן 667 מיליון. אתה בן 667 מיליון. אומייגאד, אני שונא אותך. טוב, אני רוצה לומר לכם. רק אומר לכם, אני הולך להתקין על המחשב אפליקציה שכאילו יש דמות שעושה את מה שאתם עושים. אולי אני אעשה את זה, עולה איזה 4,000 שקל. אני לא הולך להוציא כל כך הרבה כסף, אבל נראה, אולי אני אעשה את זה. אולי אני אעשה את זה רק בשביל היוטיוב. לא, יא מניאק! למה אתה כזה טוסיק? לא. די. תשע. יא בן 1,000! יא בן 1,000! לא! לא! יא בן 200 מיליון בן! אתה בן 300 מיליון. אתה בן 201 מיליון. כמובן שזה גם לא ספונסר לפורטנייט. אני גם הולך, תיכנסו גם תרשמו גם לערוץ של פוקוס. תרשמו קוקי קאפ, תמצאו את הערוץ של פוקוס. או הלך עליך. רגע, לא. הלך עליי כמעט. הלך עליך. די, אל תקפוץ. לא! מה, אתה מת? אתה מת? לא, גילה. אתה תמיד תחת יבש ואתה תמיד תחת. למה להיות בן? לא יכול לעלות טיפיים. יש! איפה אתה? יא בן 1,000! עבדתי לך כמו כתפם. מה, אני אדפוק אותי מהפעם, תראו אותי בכיסא. סתום, אתה עוד משחק דרך פלייסטיישן. ואתה עוד משחק דרך מחשב. נכון שזה הכי קל לסתום. נתה. היי נתה ימושה. לא! יא בן מני! חזתי. התבשת? ביי. ירד לך סקין אחד, תזכור, יש לך סקין אחד. יא בן זוג, אתה בן זוג. סתום, מה? אתה בן חמור.
אני אזיין אותך. אתה אומר, יש ילדים שרואים את זה. יא מניה! יש ילדים הקטנים ממך שרואים את זה. שאנחנו בלי פוקוס לא אומר כלום. אני אזיין אותך. תגיד לך. אורה. ביי. זה היה עם אקדח. יא בנה. את הבננף. כמה... לא! אני... למה אתה חייב להיות בן אני לא רוצה לומר את זה, אבל אני רוצה לומר שאתה תחת יבש. אלוהים יא בן! עולים לי לייק, ולא ספונסר לתחת היבש של חיים. מחר עולים לי לייק. תנסו לערוץ הוואטסאפ, מגריל דברים, כאילו, לא מגריל דברים, מגריל אתכם לשחק איתנו בסרטון. אני לא מגריל דברים, אני מגריל אתכם. הבנתם? אוקיי. אני אסתיק. אני לא רוצה בן זונה. עוף מכאן בן זונה! על החיים ועל המוות. הלך עליי. ביי. לא. ברוך תתחת! לא. ברוך תתחת, אדוני! בטל בן. לא, אני לא ידעתי. אני כבר מגלה לכם, בלייב מחר יש סיכוי שאני אגלה לכם את השם שלי, אנטי ארקוי. למרות שאני חושב שאתם מכירים אתם. אם אתם כבר צפיתם בערוץ יוטיוב של מילקי, נוואיטי, אז אתם יודעים מה... רוצים שאני אגיד לכם את השם של איתי? לא שומעים אותך, ימניה. לא. מחר מגלים בלייב, בגלל שאני לא יכולה הולכים. קוראים לו איתי. מחר עולים... קוראים לו איתי. אתה מצלם? כן, אני מצלם. יא בנטל! יא בן 1000! לא! זה כבר לא קרב רגיל. יא בן 1000! אוקיי, זה לא עשה לי כלום. דגדב! יא בן 1000! אני שונא אותך טוב! יא בן! אני זה, באמת אחרי הסרטון הזה, אני זה. יא בן 1000! אל תראה לי תתח את היבש. יש! למה אתה הולך? סתום תפה. זה ספונסר ללקלל. אל תעשו את זה. לי יש רפלקס ללקלל שאני מתעצבן. אל תעשו את זה. יש לדעת יש לו ריכוז וקוראים לו איתי. סתום. הוצאתי אותך. יש לו בעיית ריכוז. סתום. יש לו בעיית ריכוז. תחת. אז מגיע לך. אין לה קווה, אין לך סקילים.
ואם אני אחליט על 9 סקינים? יש לך אחד. יש לך אחד. אני לא אשנה את העובדה הזאתי שאתה מפסיד, שהפסדת איזה 10 סקינים כבר. אני לא אשנה את העובדה הזאתי כבר. זה קרה, זוכר? איזה 10 או 20 סקינים כבר הפסדת. אבל יש לי עוד סקין אחד. כן, יש לך סקין. לא, אם אתה הופך לשדשא. מה? אם אתה לא. הופך לשדשא, אז יש לך סקין אחד. תמות! יא בן. נכון, אני לא אבל בן בת. מהטיק טוק. אתה לא בן, אתה בת. טוב, אבל כל מי שמתחזר לי בטיק טוק, אין לי חשבון טיק טוק. אין לי טיק טוק. אז באמת, אל תתחשבנו, יא מניאקים, אם אתם אומרים. יא בן אלף! שמגיע לו. לחדר, סתום! ואני נכנסתי לך לחדר. סתום. רגע, אתה מצלם דרך המחשב? לא דרך הפלייסטיישן, אבל אפשר גם לא דרך הפלייסטיישן. כוס עמק יא בן אלף. טוב, אנחנו הולכים לעלות מחר ללייב. תזכור, מחר אתה משחק דרך המחשב. יא בן אלף! נתראה בסרטון הבא, יאללה.